חוזרים למקום הפיגוע, אדיר לחכים, שוב שלום לך. שלום עידו, כן, אז אנחנו נמצאים כאן במקום הפיגוע, למעשה מחבל מנחף הגיע לכאן ודקר שלושה צעירים שפונו למרכז הרפואי לגליל בנהריה, אחד במצב אנוש, אחד בינוני ואחד קשה. על האנוש נלחמים על חייו בשעות אלה בבית החולים מנהריה, ועכשיו אנחנו נצרף אלינו את מפקד תחנת אקו שנכח כאן בכוננות בקרמיאל, ממש הגיע לזירת הפיגוע, עמוס דדון, פרמדיק, בוא אלינו בבקשה. שלום עמוס. צהריים טובים. אז בוא באמת תספר לנו, הגעת לזירה לאחר שהתקבל קריאה במדע, מה התרחש כאן, מה ראית כאן? התקבלה קריאה במוקד מגן דוד אדום על אירוע הפחה בקנון חוצות קרמיאל. הגענו לזירה עם כוחות גדולים של אמבולנסים, נעדות טיפול נמרץ, אופנועים ורבי תגובה מיידיים. כשהגענו לזירה הייתה עמולה, היה הרבה רעש, ילדים, זה חופש גדול, אנשים מטיילים פה בקניון עם ההורים שלהם, מחזה די קשה. עלינו לקומה ראשונה בקניון, ראינו שני אזרחים שורבים כבני 20, שורבים על הרצפה עם פיצי תקירה מרובים. נלחמנו על חייהם כדי ממש לתת להם מענה ראשוני, ותוך כדי פינינו אותם לבית החולים גליל. אחד מהפצועים הוגדר במצב אנוש ופונה לבית חולים גליל בנהריה, והשני במצב קשה, גם כן פונה לבית חולים גליל על ידי אמבולנס טיפול נמרץ. המחבל נוטרל בזירת האירוע. מה אתה יכול לספר לנו? ראית פה את העמולה, את האנשים. הרבה זמן לא היה כאן פיגוע, שנים רבות באזור כאן, קרמיאל. מה, אתה גם מפקד תחנת אקו, בוא תשתף אותנו. כן, אני יכול להגיד לך שאנחנו נמצאים בתקופה מאוד נפיצה ורגישה. העיר קרמיאל גם היא די עיר מעורבת. לא ידענו שזה יגע גם לעיר הזו, אבל אני יכול להגיד לך, עכשיו אנחנו מדברים על חופש גדול, ילדים, קניונים, המצב די נפיץ, אבל הגענו, מה שחשוב לנו זה לשמור על בטיחות, כי אנחנו לא ידענו אם האירוע עדיין מתנהל תוך כדי שאנחנו נמצאים בזירה. אז ברגע שנטרלנו את עניין הבטיחות, אז הגענו לפצועים, נלחמנו ממש על חייהם ופינינו אותם תוך כדי פעולות מצילות חיים לבית החולים גליל בנהריה. ואתה כמפקד תחנה, יש לך עומס רב, באמת, כשמתקבל אירוע כזה, איך אתה מנהל את האירועים האלה? איך באמת מד"א מתנהל במצב כזה? מגן דוד אדום יודע לנהל את האירועים בהמון שנים, מנהל אותם ביד רמה עם כוחות מאוד מאוד גדולים. אנחנו משביל לאוקטובר נמצאים בכוננות של איוש מלא של אמבולנסים בבתים. ברגע שמתקבלת קריאה כמובן לאירוע מאוד מאוד חריג, כל הכוחות מוקפצים, היה פה מענה מאוד מאוד גדול של אמבולנסים, אופנועים, רכבי תגובה מיידים שמגיעים לזירה. נתנו מענה ממש מיידי. תודה רבה עמוס דדון. תודה רבה לך. אז כן, אנחנו שומעים גם את עמוס דדון, מפקד תחנת אקו, שנכח כאן בזירה. למעשה, הוא היה כונן באזור. התקבלה קריאה במדע על שני תקורים, ולבסוף זה התברר כפיגוע כאן בקניון חוצות בקרמיאל. בחזרה אליך, עידו.